של הדעת הקדוש, של הרב זק, היה אומר שאנחנו חוגים חי סיכות ותדבר ישרי דם פשוט, שבמקיבור משה רבינו מקבל את הרחוב זה היה תגיד לרחם, יורד מהאר, אנשים תורמים יומיים, בבוקר ובבוקר, זה יובד, יובדה לפי בית, יובדה לפי מוצבי, יובד יובדים הם תורמים, יובדת מצלים את כל עושי המלאכה, ובתקווה מתחילים לעבוד את עבודת המשכן. אנחנו מבינים, גם מבית שני, שתחילת העבודות, כבר בבית השלב השכינה. שיא השלב השכינה הייתה כמובן, בשעה שחנכו את המשכן בראש חודש ניסן. והוא שואל, נגיד מה הייתה השלב השכינה שהייתה לפני כן, והשם הולך לפני יומם, הוא אומר, יש שתי סוגי השפעות שכינה, אחד נראית ואחד לא נראית. ביציאת מצרים, לא רק הנביאים, השם הולך לפני יומם. אבל עכשיו, וירא כל העם וירום ויפלו ביניהם, כמו שאומר הפסוק, כי אתה, אדוני, בקרב העם הזה, אשר עין בעין נראה אתה, אדוני, ועננך עומד עליהם. ובעמוד עמם לא לפניהם, יומם עמוד יש לילה. ראיתי שהשלב הזה זה, גם התפילה. להשלב שכינה נקרת ולא נקרת. גם בנושא הספרדים וגם בנושא האשכנזים, יש בעיקר בניין ירושלים. נכון? בשכון תחתו ירושלים מלכה כאשר דיברת, או ירושלים מלכה ברחבים תשוב ותשכון בתוכה כאשר דיברת. זה שכינה שאינה נראית. מאיפה אני יודע? ששתי ברכות לחרדך כתוב, וזה השם עבר לרמך ישראל, ותחזנה עינינו בשולחן לציון ברחמים. זאת אומרת, יש השלב שכינה הנראית, ויש השלב שכינה שעדיין לא נראית, אבל קיימת. קיימת ולא נראית. חכמים אמרו שמה שגורם השלב שכינה זו השמחה. ובהדגשה, שמחה של מצווה. מה זה שמחה של מצווה? יש לנו אולי את רוב. שמחים, שמחים במצווה, כאילו סוגה, שמחים במצווה. אצל הרב הגיעו למדנו, יש לך נטילת ידיים, לשמח במצווה. יש לך לא דבר לשמח במצווה, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישמח אתכם בישועתו. אמן. ויקיים בכם שמח נפשנו בישועתך. אמן. וכן יהי רצון ולומר אמן. אמן. עכשיו נבקש מהרב בזק שיוסיף לנו עוד דברי תורה. השמחה שאנחנו שמחים בחג הסוכות נקראת שמחת בית השואבה. לא שמחת ניסוך המים, לא שמחת מולד באתרוג, לא שמחת סוכה. שמחת השם, על השם השאיבה של המים, מה זה שאיבת המים? שאיבת המים זה ההכנה שאנחנו עושים בקראת המצווה שתהיה בבוקר של ניסוך המים. ונשאלת השאלה, מה פשר הדבר הזה שאת השמחה הגדולה הזאת שעושים אותה כל הלילה עושים אותה דווקא על ההכנה של המצווה ולא על המצווה עצמה. ובשפת אמת מביא שאלה אחרת. כתוב שבראשון, ראשון לחג הסוכות ולקחתם לכם ביום הראשון, ראשון לחשבון עוונות, ככה כתוב דברי חז"ל, מובאים גם כן ראשון לחשבון עוונות. אם אתה אומר היום כיפור שהתקרבו עוונות, אז הראשון לחשבון עוונות צריך להיות בי"ד א', ולמה עושים את הראשון לחשבון עוונות דווקא בט"ו? והוא עונה על כך שעניין ההכנה שעם ישראל מתכוננים למצוות, זה מלבוא וזה מאתרגו וזה מסוכתו, בימים האלה שבין יום הכיפורים לבין חג הסוכות, זה מכפר בעצמו ומוחק את כל ההבנות שעוברים באותם ימים, ולכן ראשון לחשבון עוונות מתחיל בסוכה, בסוכות עצמו. והשאלה הזו, אם אנחנו אומרים על ההכנה, אנחנו אומרים שנבטל את ההבנות על הסוכה עצמה, ואולי באתרוג כל שכן שיבטלו, לא. הוא אומר, לא, עניין ההכנה יותר גדול מאשר המצווה עצמה. למה? מפני שבהכנה אדם יכול להתכוון כל ההבנות
קדושות שיש. למעשה שאנחנו באים לעשות את המצווה, אנחנו עושים את זה למיטב יכולתנו כמובן, כל אחד ואחד כפי מדרגתו. אבל ההכנה, אדם יכול לרצות, הרצון, וזה העיקר, יכול לרצות אפילו כמו הרי הקדוש, ואפילו כמו הכהנים בבית המקדש, אנחנו יכולים לרצות רצון גדול מאוד. זה העניין, גם כן בעניין של שמחת בית השואבה, כי השם יובא. זה בעצם ההכנה לקראת המצווה, וזה אפשר להיות הרבה יותר גדול, כוונות הרבה יותר עליונות מאשר כאשר באים למצווה, שזה כבר יותר קשה. אז לכן, עושים את עיקר השמחה בעניין של שמחת בית השואבה. דבר נוסף שכמובן, כמו שאומרים, וזה גם נובע מתוך מה שאמרנו בהתחלה, שזה מה השם שאיבת רוח הקודש, שמשם שואבים את רוח הקודש, ושם מתנבא עונה הנביא, ובכלל כל עם ישראל, כפי שאנחנו ראינו פה גם בשמחה הגדולה שהייתה פה, שזה מעין מה שיהיה בעזרת השם שנזכה לראות כולנו בקרוב עם רבינו, בגלל המקדש, ובשמחת בית השואבה והבית, ובמעיין השילוח, בקרוב ימינו אמן.